כסף. טוב, אני מבטיחה שנגיע תכף לכסף, אבל אני רוצה דווקא להתחיל מספר לכם סיפור. הסיפור הזה, כמו כל הסיפורים, מתחיל ב-היו היה. היו היה פעם עולם, ובעולם הזה אנחנו קנינו מוצרים. אנחנו הלכנו לחנות וקנינו מוצרים, ובעולם הזה של המוצרים, למשל, זה היה באמת מזמן, אבל אם רצינו לשמוע שיר, היינו צריכים ללכת לחנות ולקנות תקליט, ובחנות היו הרבה מאוד תקליטים, ובכל תקליט היו 16 שירים, ולקחנו את התקליט הזה איתנו, וחזרנו הביתה, וזה היה המוצר, זה הכוונה בכלכלה של מוצרים. ואותו דבר היה העיתון, נכון? קנינו את כל העיתון בשביל לקרוא כתבה אחת, ועדיין יש לנו הרבה חברות שבעיקרו עוסקות בלמכור לנו מוצרים, כמו למשל איקאה, ואם אתם דומים לי, אתם מגיעים לחניה עם כל המוצרים האלה, ולא מבינים איך להכניס את זה לאוטו, אבל אז איקאה כבר סגרו את הדלת, נכון? כי מבחינתם הם סיימו בקופה הרושמת, הם מכרו לי את הקופסה ועכשיו הבעיה שלי איך אני מסתדרת איתה הביתה. וזה העולם הזה של כלכלת המוצרים, החזיקה את הכלכלה שלנו עשרות שנים והחזיקה אותה יפה והכל עבד טוב, אבל כמו כל סיפור מגיע הרגע המפתיע. והרגע המפתיע הזה הגיע בערך לפני 10 שנים כשהתחילו לקרות 3 תהליכים. הראשון זה המעבר לשירותים, השני קוראים לו הדיגיטל, והשלישי זה המילניירים. ואני רוצה לדבר שנייה על כל אחד מהם, כי כאלה תופעות, כל אחת מאוד עמוקה ומאוד מעניינת, אבל על קצה המזלג שנבין מה קרה לעולם שלנו ואיך זה שינה את המוצרים שלנו. אז בואו נתחיל משירותים. העולם עובר מלמכור לנו מוצרים לתת לנו שירותים. דיברנו על העיתון, עכשיו בואו נחשוב על האפליקציה שאתם קוראים בה, יוכל בחינם, יוכל בתשלום, אבל זה פתאום משהו מתמשך כזה. יש לי אפליקציה בטלפון, אני אולי לקוח רשום, אני חוזרת כל יום. זה פתאום מערכת יחסים שונה מעיתון שקניתי והלכתי. פתאום יש פה שירות שנמשך. ואת השירותים אנחנו רואים, זה התחיל בעולם התוכנה. יש פה משתמשי ג'ימייל למשל. אנחנו כולנו לקוחות. נכון? אנחנו לקוחות במערכת יחסים שנמשכת כבר שנים על בסיס יומיומי בינינו לחברת גוגל. אז זה נקרא תוכנה בצורה של שירות. אתם לא קניתם את זה, אתם לא התקנתם את זה, אתם לקוחות יומיומיים שמקבלים איזשהו שירות מהחברה. ואותו דבר, מייקרוסופט מנסה להעביר את הילדים מלקנות משחקים לאקסבוקס, להיות באיזשהו מנוי קבוע של שירות, וגם מקרים קצת פחות צפויים נגיד. לפני קצת יותר משנה, חברת יוניליבר, קנתה סטארט-אפ קטן יחסית שנקרא דולר שייב קלאב. שאני מניחה שרובכם שמעתם על יוניליבר, כי זו אחת החברות הגדולות בעולם. הם מייצרים אוכל ומייצרים מוצרי טואלט, ומה להם יש לחפש בסטארט-אפ? לא ברור לאף אחד. והסטארט-אפ הזה מתעסק אגב בלשלוח משלוחים, אפשר לעשות מנוי קבוע, 3-5 דולר לחודש, ולקבל סכיני גילוח וקצף גילוח, כל מה שצריך לצורך הגילוח שלכם. ומה חברה כמו יוניליבר מחפשת בדולר שייב קלאב, והרבה ניסו להבין את זה, והתשובה היא בסופו של דבר שירות. כי אם תחשבו על זה, יוניליבר בכלל לא רגילה לעבוד איתנו. הם רגילים לשלוח משלוחים בקופסאות, במסעיות עצומות לסופרמרקט, ומשם הסופרמרקט יסתדר איתנו. ופתאום הם רוצים ללמוד איך זה, מה אתם אוהבים, ואיך קוראים לכם, ואיפה אתם גרים, ואיך שולחים משהו כל הזמן, ואיך עונים לכם לטלפון, ואיך מנהלים מערכת יחסים של שירות. וזה היה לפני 1.5 שנים, ואז בספטמבר האחרון, איקאה הפתיעה את כולם וקנתה אתר שנקרא TaskRabbit. TaskRabbit זה אתר שבעצם מיועד שאנשים ימצאו הנדימן כשהם עושים שיפוצים קטנים בבית. אוקיי? זה אתר. וכשניסו להבין מה יש לחברה של קופסאות לעשות באתר של שירותי הנדימן, שאגב, הרבה אנשים הולכים לטאסקרביט בשביל לחפש מישהו שיעזור להם להרכיב את הדברים של איקאה. עובדות. אז כשאנחנו מנסים להבין מה קרה, תראו מה כתוב כאן. המנכ"ל שלהם, ה-CEO שלהם אומר, אנחנו רוצים להבין בדיג'יטל אקספרטיז, באפורדיבל סרוויסס. כלומר, הם רוצים להבין איך נראה שירות דיגיטלי, הם רוצים לבוא איתכם הביתה, ללכת בעקבות המכונית, להגיע הביתה, לראות עם מה אתם מסתבכים, מה אתם בכלל משפצים, את הסלון, את החדר שינה, מה קורה אצלכם בבית. אז אלה הכל חברות שמנסות ללכת לעולם של שירותים. זה היה הראשון. השני זה דיגיטל, ואפשר לקצר, כי אני חושבת שכולנו יודעים. לקוחות שלנו רוצים תקשורת יומיומית כל הזמן. רק מקדונלדס גילו לאחרונה ששירות לקוחות שעונה 5 ימים בשבוע, מ-9 עד 5, זה לא שירות לקוחות, כי מסתבר שבפייסבוק אנחנו מתלוננים 24 שעות ביממה.
אז הם הבינו שהם צריכים לענות 24 שעות ביממה. אז זה עולם של דיגיטל מבחינת החברות. אנחנו רוצים, אנחנו מצפים לתקשורת כל הזמן. והחלק האחרון זה המיליאנרים. המיליאנרים זה הלקוחות שלנו. הם גדלו והם עכשיו הלקוחות, והמיליאנרים אמרו עליהם הרבה, ואמרו שהם אגואיסטים, ואמרו שהם לקוחות לא טובים כי הם קופצים ממקום למקום. מסתבר שהם לקוחות מצוינים. אגב, הם מוכנים לשלם הרבה יותר מאיתנו עבור מנויים. הם הבינו, זה העולם שהם חיים בו, והם ישלמו עבור השירותים האלה. יש להם את המנגנונים שלהם של מה זה אמון, ואיך הם מזהים, על מי הם סומכים. והכי מעניין לגביהם, הם אוהבים מה שאנחנו קוראים לו co-creation. co-creation אומר, הם אוהבים לדבר. ועוד יותר הם אוהבים שישמעו אותם. הם רוצים להגיד לך מה דעתם, הם רוצים להיות חלק. אז בואו נאסוף את הכל ביחד. יש לנו שירותים דיגיטליים למיליאנרים שרוצים להיות חלק, ואתה צריך לנהל איתם דיאלוג דיגיטלי לאורך שנים. ומה שזה בעצם אומר על הכלכלה שלנו, שחברות לא מנהלות יותר מוצרים. אין מוצרים, יש שירותים. אז מה שהן בעצם מנהלות, הן מנהלות... אחד אחורה. לא, לא, נמשיך קדימה. הן מנהלות לקוחות, וכשמנהלות לקוחות, הן מנהלות את המעורבות של הלקוחות. הן מנהלות את הקשר הזה שהדיגיטל מאפשר. הן מנהלות את התקשורת איתכם בעצם. ומה זה אומר? זה אומר שהרבה מאוד דברים השתנו. בין הדברים שהשתנו, זה עבור מה אנחנו משלמים. רובנו משתמשים ברוב הדברים בחינם. ואיך מעבירים אותנו ללקוח משלם? יש לנו המון שאלות חדשות ואין לנו מספיק לדבר על כולם. אבל אחת השאלות המעניינות זה איך אני לוקחת לקוחות משתמשים מרוצים וגורמת להם, מעודדת אותם להתחיל לשלם עבור הפרימיום הזה. אז במחקר שעשינו לפני כמה שנים כאן, הסתכלנו על אתר בשם Last.fm, זה אתר של מוזיקה חוקית, של סטרימינג כמו רדיו, ובאתר הזה ניסינו להבין מה גורם לאנשים להיות הסוג שעובר את הקווים האלה, עובר למסלול המשלם. ומה שראינו זה אתר שהוא מאוד פעיל חברתית, הוא סיפור מאוד מעניין בפני עצמו, ויש שם קהילה חברתית מאוד פעילה, חוץ מהמלצות טובות של מוזיקה וכולי, ומה שראינו בצורה הכי פשוטה, מי שבחר לשלם לא היה דווקא מי שהכי אוהב מוזיקה. מי שבחר לשלם היה מי שהיה הכי ווקלי, היה חלק מהקהילה. כתב, ארגן קבוצות, עשה דברים. מי שהפך להרגיש חלק מהאתר, החליט שאולי הוא גם יכול לשלם 10 שקלים בחודש. כי אנחנו לא מדברים על הרבה כסף. אנחנו מדברים על מעורבות שאתה מרגיש שאתה רוצה לשלם. Okay? אז זה היה המחקר הראשון בסדרה, והיינו מאוד מרוצים, והוא זכה באמת בפרסים, כמו שאמרו, והוא הצליח. ואז התחלנו לדבר עם חברות ולראות איך אפשר להסביר את זה, אני מסתכלת על השעון, אולי כן, נדבר רגע על מה המנגנון הזה, אגב, שגורם לאנשים פתאום להחליט שהם רוצים לשלם. והמנגנון הזה הוא לקוח אנחנו קוראים לו הסולם, ואנחנו פיתחנו אותו, אבל לפני זה נשענו על מחקרים מהתנהגות ארגונית, שדיברו על איך אנשים מרגישים לגבי העבודה שלהם. ולגבי העבודה שלנו אנחנו מרגישים, זה פה בקופסאות הצהובות, אנחנו מתחילים בדבר שנקרא Continuous Commitment, שזה בעצם ניתוח עלות תועלת. מציעים לי עבודה, אני בודק את המחיר, אני מקבל את החלטה. אבל עם הזמן, לאט לאט, זה Effective Commitment, אני אוהב את המקום הזה, אני אוהב את האנשים, אני לא מיד אעבור, וחברות משקיעות הרבה בשביל שלא תעברו עבודה. ואחר כך, חלק מאיתנו גם נגיע בסוף לנורמטים, נרגיש ממש מעורבים, ממש שייכים, ממש מחויבים. ואיך זה בא לידי ביטוי באתר? באתר זה הסולם שלנו. בהתחלה אנחנו רק נשתמש ורק ניקח, כי אין סיבה לתת. אבל לאורך זמן אולי נאהב את האתר ואולי נתחיל להחזיר משהו. Okay? ואגב, כמה מכם משתמשים בטריפ אדוויזר? בטריפ אדוויזר, בטיולים? כמה מכם כתבו פעם משהו בטריפ אדוויזר? יפה. כמה כותבים הרבה בטריפ אדוויזר? מצוין. אז תכף נראה שאתם בדיוק מתפלגים לפי ההתנהגות הרגילה. אבל האמת שאני אספר לכם סיפור על אבא שלי, כי יש לנו עוד דקה, וגם כי אבא שלי נמצא פה בקהל. תמחרו לו כפיים, כי זו פעם ראשונה שהוא בא לשמוע אותי, אז אולי הוא יבוא יותר. אז אבא שלי, מי שחשב שאנשים האלה משועממים, הוא לא משועמם, הוא רופא, מנתח, והוא עובד 10 שעות ביום לפחות. הוא גם נוסע, ופעם בהזדמנות אחת, ביקשו ממנו בבד אנד ברקפסט אחד, אולי הוא יכול לכתוב ריוויו, אז הוא כתב. ואז הוא קיבל ביקורת שאמרה, אם אני זוכרת נכון, 53 אנשים נהנו מהביקורת שלך.
עכשיו הוא מציל חיים למחייתו, אבל 53 אנשים נשמע המון, אז הוא היה מאוד מרוצה, והתחיל לכתוב יותר ויותר ביקורות. וזה השלב שהוא מתחיל לעלות בסולם הזה ולהתחיל להרגיש שהוא אוהב את האתר הזה. נסו להגיד לו שיש אתר יותר טוב מטריפ אדוויזר. וזה עובד, וטריפ אדוויזר ספציפית טובים, ובגלל זה שאלתי, הם טובים בלעודד אותנו לכתוב יותר ויותר. והשיא עולה למעלה כשאתה מתחיל להרגיש מחויב, ולזה הגענו בשנה שעברה כשהייתי נסעתי דרך פרנקפורט, והטיסה היה לי 5 שעות, ובדקתי וראיתי בטריפ אדוויזר שיש קניון פתוח, ולקחתי רכבת ונסעתי והלכתי והסתבר שהוא סגור. מסתבר שזה חורף וקיץ, עוד פעם רכבת ועוד פעם ביקורת דרכונים ועוד פעם לשדה, וכולי כועסת ואני כותבת בוואטסאפ שהיה סגור, ואבא שלי אומר, ותיקנת בטריפ אדוויזר? ואז הבנתי שהוא הגיע לרמה הזאת של המחויבות, וזה עובד. אבל זה עובד, זה עובד אצל הרבה מאוד לקוחות, הם עולים למעלה והם נהיים מחויבים, והם נהיים נאמנים, והם כמובן מוכנים לשלם יותר. אז מה זה אומר מבחינת אתרים? זה אומר שהם רוצים לעודד אותנו להשתתף. הבעיה הכי גדולה שרובנו לא, וזה בדיוק כמו שראיתם פה באצבעות, כולנו משתמשים בטריפ אדוויזר, הסטטיסטיקה אומרת 30% כתבו פעם משהו, מעטים הגיעו כל הדרך למעלה. אז איך יהיה כסף אם רובנו לעולם לא נכתוב שום דבר? ופה בדיוק נכנס המחקר שלנו, ואנחנו כבר כמה שנים עובדים פה לנסות להבין איך אפשר לעודד את התשלום, איך אפשר לגרום לאנשים לעלות למעלה בסולם הזה. ואני אראה לכם רק 2 דוגמאות, ממש ככה מהשנה האחרונה, שתראו כמה זה אפקטיבי, ובכוונה בחרתי דוגמאות הכי פשוטות ועובדות. אז זה ככה, את הניסוי הראשון עשינו פשוט בכיתה. אני מלמדת ניהול טכנולוגיה, כמו שהם אמרו, ואמרתי לתלמידים ששבוע הבא נדבר על ויקיפדיה. אז רק שאלון קצר, שאלתי חצי קבוצה שאלתי, כמה אתם משתמשים בויקיפדיה? כמה זה עוזר לכם בעבודה, כמה זה עוזר לכם לתכנן טיולים, כמה זה עוזר לכם בחיים? וגם שאלתי, אם נרצה לתת תרומה כיתתית, מ-0 עד 20 שקל, כמה אתם מוכנים לתת? האמת שרציתי לבקש כסף במעטפה, אבל לא הרשו לי. אז שאלתי, ואת החצי השני של הכיתה שאלתי את אותן שאלות, כמה אתם משתמשים, אבל עוד שאלה אחת. אמרתי להם, בשבוע הבא אנחנו נלמד איך כותבים תכנים בוויקיפדיה. אז אם אכפת לכם לתת לי 3-4 נושאים שאתם מרגישים שיש לכם מה להגיד. שזה מחקר בפני עצמו, כי זה היה מדהים, כל אחד ומה שיש לו להגיד לוויקיפדיה. אבל מה שהיה מדהים, זה שקבוצה אחת חשבה לקחת, וקבוצה אחת חשבה גם על לתת. ואז בסוף שאלתי את השאלה, כמה כסף אתם מוכנים לתרום? הקבוצה שחשבה כמה היא נהנית מוויקיפדיה, הייתה מוכנה בממוצע לתת 6 שקלים. הקבוצה שחשבה ששבוע הבא, היא עוד לא עשתה כלום, אבל בשבוע הבא, הם כבר יהיו האנשים האלה שהם חלק מזה, היו מוכנים לתת 7.5 שקלים. 25% יותר, תחשבו, 1.5 שקל יותר מכל אחד שרוצה לתרום לוויקיפדיה, זה הרבה כסף. וזה כי הם חשבו על זה שהם חלק מזה. אז זה הניסוי שעשינו בכיתה, ואז רצינו ללכת ולבדוק את זה באמת, והתחברנו עם חברה בינלאומית מאוד גדולה, אני לא יכולה להגיד את השם שלה, ויש להם 80 מיליון משתמשים, מסחרים בנאסדק, יש להם שירותי אינטרנט. והם רצו לראות אם זה עובד, פשוט מאוד. אז לקחנו 100,000 משתמשים ברחבי העולם, הניסוי הזה רץ ב-49 שפות שונות, ב-200 מדינות, וכל אחד שהשתמש באתר באיזשהו שלב היה אחד משני מצבים. או כרגיל, הכל בסדר, זה קבוצת הביקורת, אבל חצי, 50,000, אחרי איזושהי תקופה ראו את המודעה הזאת. אולי אתה יכול לתת לנו פידבק, אולי תגידי לנו מה דעתך על האתר בינתיים. בדקנו אחרי 8 ימים ואחרי 30 יום וגם אחרי 2 חודשים וראינו שגם אלה שלא מילאו את השאלה, אלה שאמרו לא תודה, אבל בראש ידעו ששאלנו, היו מוכנים לעשות מינוי בסיכוי גבוה יותר ב-15%. כלומר, 15% יותר מינויים בקבוצת ה-50,000 האלה שידעו שהאתר טרח לשאול מה דעתם. אז זה עובד, וזה מאוד חזק, ועשינו גם דברים יותר מסובכים, וזה בהזדמנות אחת שלנו יותר זמן, אבל אנחנו רואים שאפשר, לא רק שאפשר לעלות בסולם, אפשר לעשות את זה בהדרגה ולאט לאט, בדיוק כמו שטריפ אדוויזר עושים עם שאלות, קודם שאלה קטנה, ואחר כך שאלה גדולה, ואחר כך עוד טיפה, ואנשים עולים למעלה למעלה באתר ומגיעים למצב שמשלמים, שאגב זה מצב חשוב, כלומר אנחנו חושבים על כסף בתור משהו רע, אז כדאי לדייק את זה, ויקיפדיה ואתרי חדשות, הם לא יחיו אם לא חלק מאיתנו נבחר לעבור מחינם לתשלום. אז הזכות הזאת לבחור היא זכות שאנחנו אוהבים, והתהליך שלהם להבין אותנו, מה עוזר לנו להגיע לנקודה, הוא תהליך שהוא חשוב. Okay?
אז אם נסכם את כל זה בציור אחד, אנחנו חיים בעולם בלי מוצרים. אנחנו חיים בעולם עם שירותים, שירותים דיגיטליים, בדרך כלל בחינם, שמיועדים לצרכנים, שהם מילניירים, והשירותים האלה מנסים לחשוב כל הזמן במונחים של מעורבות. כי התשלום הוא לא עבור מוזיקה, אלא הוא עבור להיות חלק מהאתר הזה. והתשלום הוא לא עבור המוצר באיקאה, אלא אולי הוא עבור כל השירות והחוויה, והיכולת להתייעץ עם מישהו לגבי השיפוצים שלי. אז אנחנו זזים קדימה לכיוון של כלכלת מעורבות, מה שנקרא. וזה עולם שאני חושבת שיהיה מאוד מרתק לכולנו, גם הצרכנים וגם החברות. תודה רבה.